ראובן, שלום. שלום. מה שלומך? טוב, תודה. הייתי רוצה לדעת אם אתה זוכר את היום הראשון שהגעת לנחשון. כן, בערך. אתה יכול קצת לספר על היום הזה? היום הזה אני זוכר שאני ירדתי מהאוטו, היה לי אוטו בורדו. מאיזה סוג? סאב, 99. בורדו... סליחה? תלונה, חמש דקות? חמש דקות? כן? חמש דקות? כן, כן. יאללה, ביי. והייתה איזושהי חגיגה, אני לא זוכר מה היה בקיבוץ. הייתה מוזיקה מאוד יפה, נבעה מהברכה. אני כמובן באתי לדבי. חציתי את הדשא. הייתם כבר... בהתחלה, okay. ממש בהתחלה. הרגשתי משהו אחר לגמרי. זאת אומרת, אני בא מהעיר ופתאום הגעתי למקום יפה, מחבק, מוזיקה יפה ברקע, אנשים נחמדים, ומאז אני פה. אתה זוכר אבל דברים תכלס מהיום הזה? הדשא. מאוד הרשים אותי. פשוט אני אפילו הורדתי את הנעליים בשביל ללכת יחף על הדשא. עד כדי כך בתור עירוני נהנית מה... נכון. מה עשית בהתחלה שהגעת לקיבוץ? אני המשכתי לעבוד בירושלים. היה לי סטודיו בירושלים. המשכתי לעבוד שם. ואחרי כמה חודשים טובים אני עברתי את הסטודיו לפה, ונדמה לי אחרי שנה ולא כמה חודשים. איך זה בתור אדם עירוני היה ככה פתאום להיכנס לתוך המסגרת של הקיבוץ, עם זה שמחליטים בשבילך וקובעים לך? איך הסתדרת עם זה? בהתחלה זה היה טיפה מוזר, למרות ש... זה לא זר לגמרי, מפה שאני, יש לי, היה לי, דוד בדביר, שאנחנו, איפה היינו? היינו בזה שאתה בתור עירוני, נפלת ל... כן, אבל לא היה לי כל כך זר, מפה שחצי מהמשפחה שלי עם קיבוצקים. איפה? דביר, קיבוץ דביר, ויש לי גם חבר'ה בעין החורש. זאת אומרת שאתה בתור דרום אמריקאי... היית צריך להתאקלם אצל ישראלים, זה לא פשוט. לא, דווקא התחברתי מהר מאוד לישראליות. למנטליות הישראלית. כן, כן, מאוד מתאים לי. עובדה שאת גולני עברתי בקלי קלות. לא, גולני זה לא בדיוק ישראלים. חיות, זה בסדר. מתאים לי. זאת אומרת שקיבלת הכשרה בגולני ואז לבוא לקיבוץ. לבוא לקיבוץ. בכל מקום אני כבר מסודר. הבנתי. זאת אומרת, עברת גיבוש בגולני ואז... מוכן לחיים האזרחים בישראל. אתה זוכר איזה אירועים מיוחדים שהיו בנחשון? שקשורים בך? לא, תשמע, חיים טובים, חיים יפים. אז איך זה, אם החיים כל כך יפים וטובים בקיבוץ, אז איך זה שלא כל הסודנים רוצים לבוא לקיבוץ? הם רוצים. אה, כן? לא, הם לא רוצים. אני לא יודע. אנחנו לא רוצים אותם. אה? בעיה. כן. כן? אני רוצה אותם, לי אין בעיה. כן, בסדר, אוקיי. נדבר עם המזכירות. בבקשה. תגיד, מה קורה איתך היום? היום אני ממשיך לעבוד למרות הסרטן שיש לי. איזה סרטן יש לך? הורמונית, דרגה 4. אבל אתה בטיפול. כן, במעקב. אני עכשיו במחקר ו... עברת סדרת טיפולים? סדרת טיפולים, כימותרפיה, כל הפרוטוקול מאלף עד תף. זאת אומרת, אני לא הרגשתי שום דבר. אה, זאת אומרת, לא סבלת? לא סבלתי, לא סבלתי. פשוט בטעות גילו את זה? כן, בטעות. בסדר, במקרה, בוא נגיד. לא, אתה מראה שפתאום נהיה... צהוב? לא, מצומק. הבנתי. ואז הלכת לבדיקות. כן, ואז גילו.
לא משנה. השלב הזה עברתי ואני ממשיך לעבוד. אני עכשיו מתקרב לגיל הפנסיה. אז לאט לאט אני מוריד את הרגל מהגז. ומשקיע את מרצי בדברים שאני... באמת אוהב. מעוניין, בדיוק. ראיתי אותך בבקרים דויר בשדות. זה אתה באמת? זה אני. אז מה זה השיגאון הזה? לא, השיגאון הזה הוא לפני המחלה. תמיד נסעתי. נסעתי אחרי הצהריים. אני תמיד הייתי מאלה שהאמין בזה שבבוקר לנסוע באופניים זה לא טוב. עד שניסיתי פעם ועוד פעם אחת, ואז נדלקתי, עברתי לבקרים. זה מצוין. ואני משתדל לעשות את זה כל יום. גם לפני הסרטן עשיתי את זה. וזה אחד מיני... איזה עוד תחביבים יש לך? מרוצי מכוניות, כמובן. אתה משתתף במרוצי מכוניות? באופן ספורדי היום. לא, בכל זאת, הרופא אמר לי, אם אני עושה אופניים, אז לא לעשות... איך זה נקרא? השבילים הצרים האלה. כן, כן. לא לעשות את זה, כי כל נפילה זה... מסוכן. זה מסוכן, כן. בשבילי. וגם קארטינג, זאת אומרת, יש שם הרבה מכות, כל פעם הייתי חוזר עם מכות יבשות בצלעות. כשאתה רגע. מראה זה בסדר, כשאתה לא אתה מראה... אתה משתתף אז... בתחרויות רציניות? לא. בעבר כן. הבאתי גביעים גם כמקומות ראשונים וכל מיני כאלה. זאת אומרת... מהתרבות הדרום-אמריקאית, עוד מדרום אמריקה. ראיתי גם שאתה מגדל איזה מכונית ליד הבית. שתיים. מה זה אמור להיות? זה אמור להיות איזשהו פרויקט שאני כבר עובד עליו איזה 8 שנים. ובסוף תהיה מכונית שנוסעת? היא נוסעת. כן. איכשהו. כן. כל פעם שאני נכנס לעשות איזשהו שדרוג לעיצוב, אז... אני מתפתה להניע אותה, ואז אני מגלה שיש תקלה. ואז אני מתבחבש בין עיצוב למכניקה. זאת אומרת, פול טיים, זאת אומרת, יש עיסוק. אין לי בעיה. ויש את המכוניות הקטנות האלה שאני בונה גם, מקרטון, שזה גם... איפה המכוניות? חלק מהמכוניות הן פה. זה מקרטון? כן, כל אלה מקרטון. גם זאת. חשבתי שזה ממתכת. לא. הכל מקרטון. זה הקטע. ברורה. זה מה שיפה. נדמה לי שאתה גם חוטא קצת בציור. כן, אני גם מצייר. ראיתי פעם את הארוחה שלך בשביל תמי. נכון. אנחנו מציירים ביחד, פעם ואני. מה מיוחד בשיטה שלכם? שמבטרים. זאת אומרת, יש דברים שאתה אוהב, ופתאום השני מגיע ו... לא, אבל באופן כללי יש לוח אחד, כן. ושניכם מציירים על אותו לוח, ואתם מטעמים נושא, או שכל אחד משתולל לבד? לא. בדרך כלל יש איזשהו נושא שהוא משותף, וכל אחד מביא את האינטרפרטציה שלו לציור. ואיך השיטה? אחד מצייר, גומר, ואז השני מצייר, או תוך כדי? או שביחד. ולפעמים שנינו באופן מקביל מציירים על אותו בד. או שהשני מחכה, מסתכל, רואה, ואז הוא נכנס. קורא לך שפתאום באמצע היום בא לך איזה רעיון, אתה רץ לכאן ציור, מוסיף כמה קווים. את זה אני צריך לחזור לעשות את זה בפשט. זה כבר איזה שנה וחצי שאני לא מצייר. אני בעיקר התחלתי לכתוב. לכתוב מה? שירים? לא, חגיגים. הבנתי. ומתי אנחנו נראה את זה בתור ספר? אני מנסה לשכנע את אבי שנעשה קיבוץ של כל הדברים שאנחנו... אני מתכתב איתה. יש לך... כמו שאנחנו ציירנו, אז אני עכשיו מתכתב איתה, אני שולח לה מיילים, סך הכל יש לך פה עורכת פרטית. כן, תשמע. זה לוקסוס של מעט סופרים יש. כמו שהיא עורכת, אני עושה, נותן לה טיפים בציור וזה, אנחנו משלימים יפה מאוד. יש פה שילוב מנצח. כן, נהנים מאוד.
אוקיי, רובן. יא. תודה רבה לך. תודה לך. יום טוב. גם לך.